גם ממנו נשיך חתי מים צריך. לכן מתציב 2001 היין הזה נקרא אליעד, שמזוהה כעין הדקל, ומיכאל רב שתרם אותו אומר שהוא פתח את הבקבוק, הוא שתה לפני כמה חודשים, הוא היה עוצמתי והיה פשוט נפלא. גם כמעט בר מצווה, אחת משנות הבציב אולי הטובות ביותר שהיו בארץ, התיישן מצוין, אי אפשר למצוא אותו באף מקום. יין הספנות נשמעת, וכדאי לחבוט את היין הזה, זה כמו מרתק שמקבל את עצמו, 1,200 שקל, לפי התחלתי, היין הזה צריך להגיע גבוה מאוד, 1,200 שקל. ואיציק ממס אתה אותו לפני שנה, עד עכשיו זה פה, אצלו, נכון איציק? אוקיי, 1,200 שקל פעם ראשונה, הצבעה ראשונה. 1,200, 2,000 שקל, איציק ממס הישר, חבר'ה, הוא יודע על מה הוא מדבר. ושוב תודה למיכאל רב, שעשית היין הזה. 2,000 שקל יש לנו, 2,000 שקל פעם ראשונה, 2,000 שקל פעם שנייה. 3,000, שלמה אביטן, תודה רבה שלמה. נו, מה איתך? המקרר הזה בחדרי היין בכפיים צריך להיות הלבוק כזה. הוא נכנס יופי לתוך כל... ומתי? 3,000 כבר היה לנו. 3,000 שלמה אביטן, פעם ראשונה. פעם שנייה, 3,000 שקל. כמו זה... אנחנו נשאיר את זה טוב ולא ניתן. מה? לא הבנתי? בשקט, לא להציג. שלושת אלפים. אל תיתנו לו, 3,000. פעם ראשונה, 3,000, פעם שנייה. שלמה, עשית עסק ענק. 3,000 שקל לשלמה אביטן, תודה רבה. הכל לעמותת ילדים שלנו.